وانا صغرتو على ربي حايم بنتو كما ادام ابولي ما تصابش الدوا يا خني بداي ادام لوحي يا وز خوت جدودو שהקדוש ברוך הוא נתן את המן לאכול, היו בו כל הטעמים במן. ותמיד שאלתי שאלה, התורה נקנית בייסורים. המן היה אוכל מן השמיים. אני מתפלא איך אוכל מן השמיים ישבו כל הטעמים הגשמיים באוכל. זה כמעט השאלה שלכם. השאלה ששאלו, איך זה שבדווקא כשהאדם מתחיל להיות רוחני, מתחיל לחזור בתשובה, כל הדרכים של ההתגשמות באים, והוא מתחיל ליפול ליפול. לפני 3 שעות, בן אדם אחד אמר לי את זה. אמר לי רבי דוד, כשהייתי עני, הייתי שומע תורה ומצוות. עכשיו שיש לי כסף, אני לא עושה כלום. מה אני אעשה? אמרתי לו, אז תפסיד הכסף. איזה בעיה? אז השאלה היא גם על המן. איך זה שהקדוש ברוך הוא נתן את כל הטעמים במן? מי שרוצה קוסקוס, במן. מי שרוצה אוכל לבני, במן. רוסי, במן. סורי, במן. מרוקאי, במן. אז זה גשמיות, איך אפשר? גשמיות ותורה. La pregunta cuando estaba el pueblo de Israel en el desierto le caía el man. El man era una comida para que no tengan necesidad de ir a trabajar ni nada. Y el gusto que la familia quería tener, lo tenías. Quería el gusto de couscous, tenía. Que carne americana tenía. Lo que quería, tenía. ¿Cómo puede ser una cosa tan espiritual que baje a este mundo y pueda tener una persona provecho material de todos los gustos? ¿Cómo lo espiritual se transforma en material? Lo mismo dijo que una persona le contó hoy, hace 3 horas, que él cuando era religioso y latí, era pobre. Ahora empezó a ser giloní y le está yendo mucho mejor. ראשית כל, ברשות הבעל הבית, הבעל אכסניה, הוא שהזמין אותנו, ואמר שהסעודה הזאת היא לעילוי נשמת רבי חיים פינטו. אז אני מברך אותו, הוא ואשתו, וכל המשפחה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה. אז רבותיי, אני רוצה רק להזכיר לכם כמה נקודות חשובות. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אותו עם אור. והיום הראשון ברא אור. איפה זה האור? זה לא השמש. כי השמש הוא נברא, אני חושב, עם הרבה. אז מה זה? איזה אור זה? זה לא היה שמש, אבל היה אור. אז איפה זה האור? זה כבר אומרת, גם הזוהר אומר, שהאור הזה הקדוש ברוך הוא גנז אותו. למה גנז אותו? הקדוש ברוך הוא ראה שיש רשעים שהשתמשו בו, אז הקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים. אז מתי הצדיקים רואים את האור הזה? כשלומדים תורה. אני אמרתי, מי שמחדש חידוש בתורה, זה בזכות האור הזה. זה האור. זה האור שהקדוש ברוך הוא גנז בתורה הקדושה. כל החידושים שאנחנו מחדשים, בעצם לא חידשנו כלום. אנחנו חושבים שחידשנו. לא חידשנו כלום. כי הכל כתוב. הפוך בה והפוך בה לכולה בה, הכל בתורה. אלא מה? מאחר ואנחנו עושים השתדלות לשבת ללמוד תורה, עם כל הגשמיות שיש בעולם, אנחנו יושבים ולומדים תורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו תענוג. מה תענוג? מחדשים חידושים בתורה. תאמינו לי, אתם לא יודעים מה זה תורה. אתם יודעים רק מה זה כסף. אני אומר לכם, אני לא צוחק איתכם. אתם יודעים רק מה זה כסף. כסף זה התענוג. אתם טועים. באמונה שלי, אני נשבע שאין כמו התורה. מי שמחדש חידוש בתורה זה ביליארד דולר. אני אומר לכם, כשאני מחדש איזה חידוש, השמחה שיש לי זה יותר מצ'ק גדול שאדם נותן לי. אני
בחיים שלי קיבלתי הרבה צ'יקים, צ'יקים של סכומים אדירים, אבל הם לא משמחים אותי כמו שמשמח אותי כשאני מבין משהו בתורה הקדושה. זה החוק של התורה. עכשיו אני... דיכול רבות כתור כי אגרסר על השמחה קובו של ספוסה רג'ק כדיון לסילואר פרה פרה לסה מצווה לסעודה איתו לא דדיקאון ‫היום נשמע את הרב חיים פינטו, ‫זכר צדיק, ראש וברכה. ‫אפליקו רב, כן, ‫הפרימר דיה קשה עם קריאו פועל ללוס. ‫כן לוס אס, ‫דיסה, נו אין ללוס אל סול. ‫אסה נו אין ללוס. ‫אסה לוס פועל קולטרה, ‫פורקי השם לא כדאי כאילו רשאים, ‫אוסר אסה לוס פרה סוס נסטיאלס. ‫פלא אין לה פורמה מוי פאסית ‫כמו קונסיר אסה לוס. ‫כי אס, אסטיאלו תורה. ‫אם דיכול רב, אוסטרס, ‫אז יום לא יבוא אסו דיכול רב, ‫אוסטרס נומך קונסים לו כאס דינרו. Pero lo que es Torah no conocen. Si ustedes me creen, y les puedo jurar que no hay más provecho en esta vida de decir un hidush, una profundidad de la Torah. Él mismo recibió muchas veces dinero para sus yishivot y nunca tuvo esa alegría tan grande como la alegría que tiene cuando le sale un hidush especial de Torah. Por eso, el que quiere la luz, que busque nomás la Torah. כתוב בזוהר שכל מי שאוהב את התורה, התורה היא יוצאת לקראתו בשמחה. מי שאוהב את התורה הקדושה, התורה היא מחזרת אחריו. מי שאוהב אותה, היא מחזרת אחריו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מהאור של התורה. הקדוש ברוך הוא גנז האור הזה בתורה. גנז. מי זוכה לגנות? מה זה גנז? גנז זה מה שהשבועו. מי זוכה לגלות דברים שנגנזו? רק מי שעמד בכל. דיסה רב קרזור, דיסה לא מה רנדה כאיש ללו אל התורה. Una persona que busca a la Torah lo persigue a él. Y eso es lo que está escondido, que es la luz esa, la Torah. Pero cuando esa luz escondida mira a la persona, cuando la persona la busca a él. Shlomo Melech Omer, mi shurutze limtzu, mi shurutzim limtzu yalumim, o zahab, o tzarich lahfor. ויותר ויותר וחופרים עמוק מוצאים זהב. זהב לא מוצאים אותו בכלל. צריך לחפור ולחפור ולחפור ולחפור. כי הזהב גנוז בתוך החול. אותו דבר הטוב. הקדוש ברוך הוא גנז את התורה, גנז את האור שברא ביום הראשון בתורה. ויותר ואדם חופר בתורה, הוא מגלה זה האור. ויותר שיגלה זה האור שבתורה, אז הוא יגלה חידושים. אתם רואים לפעמים אדם יושב ככה, ולומד, וחושב. ככה. אני, נגיד, אם אני מתעמק לי להבין משהו, אני חושב. וחושב, וחושב, וחושב. והראש שלי, המחשבה שלי במה שאני עוסק. והמחשבה זה אני חופר, חופר, חופר להבין. אז בסוף, הקדוש ברוך הוא רואה שאתה עושה מאמצים לחפור, להבין את התורה, אז הקדוש ברוך הוא מגלה לך את האור שבתורה. זה מה שאומר הזוהר, שהקדוש ברוך הוא גנז את האור של של היום הראשון בתורה בשביל הצדיקים, כדי שהצדיקים ייהנו מהאור הזה, כי הצדיקים על ידי שהם לומדים ולומדים ולומדים בעמל, חופרים וחופרים וחופרים, אז מגלים את האור, וכשהאור עולה, אז הסודות של התורה עולים איתו. יש הרבה אפליקנו לו כאיש על זוהר, כי ללוס איזה סאוקולטרה, זה רפיר על התורה, את התורה כמו דיאמנטס.
El diamante y el oro es más fácil encontrarlo. Para encontrar el diamante y el oro hay que perforar y buscar y profundizarse mucho. Él mismo cuenta cuando a veces necesita estudiar y se profundiza algo y se concentra en algo y quiere sacar algo, cada vez que se está profundizando más es la ayuda de la luz que Hashem le da por fuerza del que él se está profundizando. Que si lo que uno se esfuerza para profundizarse, de esa fuerza que él hizo para profundizarse, Hashem le manda esa luz, y esa es la luz que está oculta en lo que dice el Zohar, que es la Torah. עכשיו אתם מבינים השאלות ששאלנו מקודם. שאלנו מקודם איך זה שאנשים יותר והם נכנסים, יותר ואנשים נכנסים לרוחניות, פתאום הגשפיות צפה, והם, השם ישמור, מתחילים לאבד את הרוחניות. איך זה? היום בעבור הרבים, אני נולדתי במרוקו. במרוקו, איפה שנולדתי, היה רחוב. רחוב יש בו רק בתים. בתים, ראית מה מלח במרוקו, במאור גדול. הייתי בבית של רבחים פתאום. ראיתי איך היינו חיים. היה כלום. העיניים שלנו, כשהיינו קטנים, הפעם. הנשים היו בכיסוי ראש, כל האנשים עם זקן, לא ראינו כלום. רחובות נקיות, הנשים צנועות, אין גילוי עריות. בכלל לא היית רואה אדם מדבר עם מישהו ברחוב. גדלנו עם עיניים של רק דברים טובים. אז הראש שלנו, כל מה שאומרים לנו על הקדוש ברוך הוא, מאמינים. כי הראש, המוח לא מטומטם. המוח נקי. היום, רק תתארו לכם פה. אתם יוצאים מהכולל לבוא לבית, אתם עוברים רחובות פריצות. אחר כך תשב ותלמד תורה. אתה לא תרגיש את העריבות של התורה. העיניים כל כך ראו דברים, כי העיניים זה במוח. העיניים רואה, וזה מטמטם את המוח והלב. אז כבר האמונה חלשה. זה לא אותה אמונה שבה אנחנו גדלנו. אנחנו גדלנו באיזו אמונה שהיא אמונה תורה. אמונה באמת טהורה. היינו מרגישים פסח, היינו מרגישים הושענא רבה, היינו מרגישים, היינו מכבדים רבנים, היינו מנשקים אותם. לא היה לשון הרע, לא היה, הראש היה נקי. מספר על רב שך, על אבא שלום. איזה רב שך הוא המשגיח של פוליניש, זילברשטיין. מספרים עליו שהיה צריך ללכת לאיזה מקום, ובמקום ללכת על המדרכה, הלך על הכביש. אמרו לו, כבוד הרב, זה מסוכן. אבל אם אתם מסוכן ללכת על המדרכה. על הכביש, אני רואה את המכונית באה ממולי. אבל שם נשים, וזה וזה, יותר מסוכן. איפה הגענו הדברים? אתם מבינים? אז עכשיו במתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן להם את המן. במן היה כל הטעמים במן. אבל אלה שאכלו את המן, אכלו את הטעמים שבמן, כי הטעמים יברא אותם. הקדוש ברוך הוא ברא אותם. זה לא בן אדם שברא, המציא את הטעמים, זה הקדוש ברוך הוא. עשה טעם פה, הוא עשה טעם בקוקה קולה, עשה טעם. אז אנשים היו משפחים את הקדוש ברוך הוא בטעמים שהיו אוכלים במן. היום אנחנו אוכלים אוכל טוב, אנחנו משפחים את האוכל. לא משפחים את הקדוש ברוך הוא, משפחים את האוכל. משפחים את הטבחת, את האוכל. איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? אין. לכן, כשהקדוש ברוך הוא, כמו שבתורה יש עריבות, הקדוש ברוך הוא אומר, כמו שאתם
יש לכם, אתם יודעים, אתם הייתם מתענגים ללמודת, אז אני רוצה להענג אתכם גם כן באוכל. וכשמתענגים, הם מתענגים באוכל, והם משבחים אחר כך את הקדוש ברוך הוא. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא באו אל הלכמות. כי כל דבר יש בו טעם. הטעם, אז למה הקדוש ברוך הוא ברא טעם מההתחלה? הטעם שהקדוש ברוך הוא ברא, כשאנחנו נהנים ממנו, ונגיד, שבחים לקדוש ברוך הוא. אבל האדם שנהנה ולא נותן שבח לקדוש ברוך הוא גונב את הצגה מהקדוש ברוך הוא משבח את הטבחת, הוא משבח את ה... איפה הקדוש ברוך הוא? איפה הקדוש ברוך הוא? לכן, בזמננו, האנשים שמגלים את הרוחניות וכשמתחילים לתאום את הגשמיות, מתחילים ליפול לעמוד הרבים, כי בגשמיות שהם טועמים, נותנים שבח לגשמיות. לא נותנים שבח למי שברא את הגשמיות. ואם היו בו נותנים שבח למי שברא את הגשמיות, היו מתענגים והיו אומרים, תודה רבה. לכן יש ברכות. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו ברכות? לברך על, לאכול, אני רוצה לאכול את זה, אני צריך לברך. כדי שאני אדע שהטעם שבאוכל, זה בא מהקדוש ברוך הוא. לא בא מהטבחת, לא בא מהשוק, זה הקדוש ברוך הוא. בוא, אספר לך, לא יודעים, אני מודדת את זה. אם הוא שחר משהו, תסגרו לו. זה מה שאני אמרת שלך. El Rab empieza con la pregunta primera, como dijimos, porque a veces cuando la persona empieza a reforzarse espiritualmente, ahí empieza a caer Gashmiut. Él contó que él vivía, por ejemplo, en Marruecos. Marruecos solamente, la calle donde él vivía, era puro casas, casi no existía que un hombre hablara con una mujer. Ellos puro veían ahí a gente tzadikim, veían los rabarim, los besaban, que si ellos crecieron, el Rab cuenta que él creció y toda la gente que estaba ahí, con una emuná muy clara, con una kedusha muy especial, no había necesidad de cuidarse lo que tenemos que cuidarnos hoy en día. Él dice que hoy en día, aunque sea una brecha, sale del colel y va de repente por la calle, puede a veces perder todo lo que él estudió por una vista que no tiene que ver en la calle. Y cuenta un más, de Oda Rav Shach, el Heske Levishtem, que una vez lo vieron yendo sobre la calle y no sobre la vereda. Entonces le preguntaron, ¿por qué vas por la calle? Es peligroso, mejor por la vereda que no hay coches. Le dijo Rav Shach, el Heske Levishtem, dijo que a veces es más peligroso ir por la vereda que por la calle. En la calle yo veo los coches, en la vereda puede ser que yo vea cosas que después no hay quien me salve. Entonces el Rav dice, en síntesis, voy a decir, que la pregunta es esta, lo que el man bajaba del Shamaim, no era que, era que la gente probaba el couscous o la carne americana con el gusto material que conocemos nosotros en nuestra vida. Era un gusto especial que Hashem nos mandó. Entonces no era algo material de Hashem, era algo espiritual. Entonces no había diferencia el gusto que quería porque venía directo de Hashem. Si una persona sabe que todo es de Akadosh Baruj Hu, la comida es de Hashem, por medio de una berajá, porque si no dice berajá está como robando la comida. Entonces ya la comida se transforma en algo espiritual, es lo que dice el Rab. Una persona cuando empieza a reforzarse en Torah y de repente le va mal porque lo material, y cuando le va, que hace cosas malas, le va bien, porque cuando él empezó a reforzarse, lo que quería material lo quería por en sí, el material en sí. No quiso el material en sí darlo en Rujani, en espiritual. Lo quiso dar en material, entonces ahí va a quedar lo material y por eso le va a material bien. En cambio, si la persona cuando empieza a litjadek, a reforzarse, cuando quiere lo material, lo quiere hacer que el material sea espiritual, ¿en qué sentido? Que siempre agradecer a Hashem por lo que le manda. La misma comida que comemos aquí, dice, la persona dice, ay, qué rica hizo la cocinera, qué rico que lo que hicieron el catering, qué rico que... No es eso, qué rico que Hashem nos dio este gusto y por medio de qué podemos descubrir que el gusto de la comida es de Hashem, por medio de una berajá. Entonces ahí está la idea. Una persona cuando quiere reforzarse en Torah y en la Chamayin, cuando le empieza a agarrar el sentido que quiere el Gashmiut, que sepa que el Gashmiut es Rujani. Pero si el Gashmiut, lo material queda material, ya después ahí empieza a bajar todo lo material y Hashem le manda esa prueba. אני יודע שאתם לא לומדים קבלה, אבל סתם אני רוצה רק להגיד לכם כמה מילים. אני יודע שזה לא בשבילכם, אבל זה בשבילי. אני כמו שאני... שאלו אותי שאלה, למה אנחנו צריכים לעשות 100 ברכות עוד יום? יש... מה ששאלו ממך, כי אם... מה? 100 ברכות. משה, היום. 100 ברכות.
אז שאלו אותי, אז הגמרא אומרת, אז שאלו אותי, למה 100 ברכות? למה לא 200 ברכות? למה לא 90 ברכות? או 70 ברכות? 30 ברכות? למה 100? אז בהתחלה אמרתי להם, רבי נשחי מביא שאיזה מדרש שהייתה גזרה, הייתה איזה מגיפה, בימי דוד המלך. וכדי לעצור את המגיפה, אז דוד המלך תיקה להם 100 ברכות. פשט, כך אומר רבי נשחי. אחר כך אני אמרתי, אבל מה זה 100 ברכות? למה כדי לבטל גזרה צריך 100 ברכות? למה לא 30 ברכות? למה? מאיפה דוד המלך הביא את הרעיון שכדי לבטל גזרה או מגיבה צריך 100 ברכות? מאיפה ראה את זה? דיכול רב, כהי אינה מצווה לתולו זיה לסיר סיה ברכות. זאת אומרת, פורקי סטס את הקדל, לא יש דוד המלך, פורקי הוא דקרטו סוטיר. אני אומר דקרטו סוטיר פה דוד המלך, כי פעלה איזה דקרטו, איסו סיה ברכות. ופרונות הרב, פורקי חוסטו סיה, פורקי לא נלכת את 30, 40. Aunque lo aprendes de un pasú, pero igual parece la explicación. כשה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא היה צריך למצוא מקום איפה לברוא את העולם. כי כל הבריאה היה אש של הקדוש ברוך הוא. אז איפה יברא הקדוש ברוך הוא את העולם שלו? אז הקדוש ברוך הוא נתן מקום, צמצם את עצמו, כמו שאם, כמו, אני עושה ככה. אני עושה ככה, ככה אני עושה, ואני דוחף מכאן, ודוחף עם כל הצדדים. הנה, יש לך פה מקום ריק. במקום הריק הזה ברא את העולם. כי זה של, אז הקדוש ברוך הוא צמצם עצמו צדדים, וככה ברא את העולם. אבל איך העולם מתגיים בחלל הזה? בלי, כי כל דבר מקיים אותו הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא הכניס קצת מהאור שלו דרך עשרה ספירות. וכל ספירה וספירה יש לה 10 עיגולים. נמצא שאם לכל ספירה יש 10 עיגולים, נמצא שיש 100 עיגולים. אז זאת אומרת שמהאור של הקדוש ברוך הוא עובר דרך 100 עיגולים. זאת אומרת, כשאדם עושה ברכה לקדוש ברוך הוא, אז האדם, כשמתחיל בבוקר, כשאדם מוקם, מוקם כמו בהמה. כמו בהמה. אז מתחיל הברכה הראשונה, מושך עליו קצת. מתחיל הברכה השנייה, לבסוף עושים 100 ברכות, אז כבר מקשר את עצמו לקדוש ברוך הוא. 100 ברכות זה כדי לקשר את האדם דרך המאה העיגולים עד הקדוש ברוך הוא. אז אם האדם חס ושלום, לכן דוד המלך קבע 100 ברכות, למה? אם הייתה מגפה, בגלל שהאדם לא היה קשור כל עם הקדוש ברוך הוא. לכן דוד המלך אמר, כל עין המגפה, כי האדם לא היה קשור עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו שיש 100 ברכות, אז בגלל שהאדם קשור עם הקדוש ברוך הוא, אז זה יכול למנוע את המגפה. תתארו לכם על זה, כשאתה שומע, באמת, אני רואה את מה שאני רוצה להגיד לכם. עכשיו אתם מרגישים חס וחלילה שאנחנו מחסרים מהברכות, אנחנו יכולים להבין מגפות לעולם. למה? מה הברכה עושה? כי הברכה מזכירה לך כל מי שנהנה בעולם הזה בלי ברכה גונב להקדוש ברוך. אנחנו גונבים להקדוש ברוך. אנחנו רוצים שהדבר האישי שלנו עם ברכה. עכשיו, אתה רוצה ליהנות. זה טעים, קוקה קולה טעים. אם אתה נהנה עם ברכה, אז אתה נותן שבח לקדוש ברוך הוא, שאתה חוכמה לאותו אדם שהמציא את הקוקה קולה. אז בזה גם בגשמיות אתה מקשה עצמך עם הקדוש ברוך הוא. אבל אם אתה נהנה בלי ברכה, אתה נהנה, אבל אתה אתה גונב לקדוש ברוך הוא. את הטעם שנתן, את החוכמה שנתן לאותו בן אדם, להמציא הטעם הזה. אתה גונב לקדוש ברוך הוא. לכן רבותיי, אני מסיים.
עד כמה זה הדברים החשובים מאוד שתדעו, שהעריבות, יש עריבות בתורה, באמת, מי שלומד תורה יש לו עריבות, כמו שאוכלים איזה טעים, סמוק, סלמה, זה טעים, זה טעים, וואה, זה טעים, פסטה, זה טעים, זה טעים, אתה נהנה, הכל טעים. מי שלומד תורה בעמל, ירגיש העריבות של התורה, הטעם שבתורה. אז אחר כך כל הטעמים שהוא טועם, זה כעין, כאפס, לעומת הטעם של התורה. ועל זה צריך לשמור ולדגדג על המאה ברכות. מי שמדגדג במאה ברכות כל יום, אז הוא מתקשר עם הקדוש ברוך הוא, ואחר כך ימצא טעם בכל דבר ודבר. הוא בכל דבר רואה את הקדוש ברוך הוא. אוכל זה רואה בזה הקדוש ברוך הוא. אוכל זה רואה בזה הקדוש ברוך הוא. בכל מה שהוא אוכל או פשוטי, מרגיש את הקדוש ברוך הוא. זה הסיבה רבותי. לכן, מי שמרגיש גשמיות, מי שמתחיל להיכנס ל... מי שהוא רוחני, מתחיל לטעום גשמיות, והוא מתחיל ליפול, כי הוא במקום לתת שבח לקדוש ברוך הוא על הגשמיות שהוא מתגשם, הוא נותן שבח לגשמיות. אז בעצם הוא נותן שבח לגשמיות, הוא נופל. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, ובריאות אל הרצון, ושבעל הבית, הקדוש ברוך הוא ייתן לו אריכות של ימים ושנים, בזכות הסעודה שאתם עשיתם, בזכות הוא של הפחים פינטו, תגן בעדכם אמריקאי עצמם. אמן. Bueno, esta es la parte más difícil. El Rab dijo que un poco de Kabbalah, que no creo que entendamos, y Mehmet no es tan fácil entender. Él dijo que el mundo se estaba todo fuego cuando Hashem quiso crear el mundo, pero buscó un lugar especial para hacer el mundo. Entonces Hashem tuvo que, como se dice, excavar, hasta que encontró, hizo 10 vueltas, una forma de decir kabbalísticamente, y como aquí mostró aquí en los videos, que hizo unas 10 vueltas, esas 10 vueltas, después también hizo 10 sefirot. Sefirot son como signos de Keter, Merujá, Peer, cosas que cabalísticamente no entendemos eso, pero al final 10 por 10 son 100. Pero entendemos lo que quiso decir el Rab, por eso es los 100 Berajot, pero lo que quiso decir el Rab que la obligación de cómo cuidarse de 100 Berajot por cada comida y comida, porque si David el Melech dijo que hay que hacer 100 Berajot para que no existan decretos malos, quiere decir que Hasbe ya una persona que no dice la Berajá, que tiene que decir, él está trayendo decretos, no a leer a Israel, que no sean así. Entonces es muy importante hacer hincapié en las Berajot, cómo decirlas también. Y el Rab dijo también que lo mismo va, cada Berajá que uno la dice bien en la comida, ya el gusto de la comida es de otra forma. Todo lo que a veces uno siente un gusto y piensa que es la comida el gusto, y a veces no le va bien con eso, lo que comió, es decir, lo material, piensa que lo material es lo importante y no lo transforma lo material a espiritual, todo lo material se hace no de forma buena. Es lo que es el mal también, caía de la mano directo de Hashem, por eso el mal podíamos tener muchos gustos, porque aunque tengamos muchos gustos, nunca pensamos en ese tiempo que el gusto es por la comida en sí, sino el gusto es por lo espiritual que uno le pone. Más y más el gusto de la Torah, cuánto una persona que si se profundiza en la Torah, puede ver el meticut de la Torah, lo dulce de la Torah, y es lo que Rab también desea aquí, agradecimiento al Barabait, a la esposa, a la familia entera, que deseaba esta saudad, pero un shmano también, Jaime Pinto, que Hashem les dé salud, bienestar y alegrías, y... ¿Vos lo llorás, José? אני קצר בספרדי יותר קצר, אבל... בסדר, אז קצרת. הכל פעמים זה... זהו הסוד. הסוד, מי שמתאם בגשמיות ונותן שבח לקדוש ברוך הוא, הוא אף פעם לא ייפול. להפך רק יעלה. גם ברחיות. כי הגשמיות יביאו את האדם. האדם יגיד, אם בגשמיות יש כל כך טעם וזה, אז ברחמיות כבר אומר. אבל אם האדם יתשבח רק לגשמיות, אז יותר יתשבח לגשמיות, בלי לשתף את הקדוש ברוך הוא בגשמיות, אז ממילא הוא מעלה את הגשמיות ומוריד את הרחמיות. אחר כך יתרחק לגמרי הקדוש ברוך הוא. אבל אם משתמש בגשמיות
לטובת הרוחניות, אז היטיב לאוכל, אז הוא רק יתעלה מבחינה רוחנית. כמו כל הצדקים שטועמים, לכן המן היה בו כל הטעמים. יותר היו מגישים טעם במן, היו תמשבח לי הקב"ה. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. למה? כי אכלו הרבה המן, ומצאו כל הטעמים במן, והיו תמשבח לי הקב"ה. אז הקב"ה נתן להם עוד תורה ועוד תורה ועוד תורה. Dice el Rab, lo mismo que hablamos antes, que materialmente, cuando empieza la persona a bajar en eso, cuando él piensa que el material es lo que es lo principal, pero si cuando le va bien materialmente, él alaba a Kadosh Baruj Hu y sabe que todo lo material es para Kadosh Baruj Hu, el material va subiendo a la par de lo espiritual y ahí el espiritual también le va a ganar. Es lo que da con el man. Todo el tiempo, ¿por qué ellos tanto tenían esos gustos ricos del man? Porque ellos confiaban que todo era de Kadosh Baruj Hu. Por eso dice en la Gada de Pesach que todo lo que, si, que todo el Zehut de Pesach, si no es para los que comían el man, ¿qué tanto es que lo que comían el man? No es la comida en sí, sino de qué forma comían el man, con esa fe que viene todo de Kadosh Baruj Hu. Al-Halb David